רגע לפני שהם נפגשים להופעת סופר קלאסיקו נוספת, אינפקטד משהו, מקליטו רמיקס לזמן להתעורר של הדג נחש. עכשיו בתמורה, הדג נחש ממקססים את ארטילרי של אינפקטד משהו, והם התעוררו במיוחד כדי לדבר איתנו ואיתם הבוקר. היי לגיא מר ויאיה כהן אהרונוב מהדג נחש, כאן בישראל. וישר מלוס אנג'לס יש לנו את אינפקטד משהו, שלום דובדב וארז אייזן. מה העניינים? מה השעה אצלכם עכשיו? 12 בלילה. 12 בלילה, ואתם אוכלים בייגלה? בייגלה ועובדים באולפן. אז ככה זה היה גם עם הדג נחש, עבדתם ככה, אתם באולפן, הם בסקייפ? פחות או יותר ככה, העברות בין קבצים, בין שירים, רעיונות, ועד שהתחברנו על מה שרצינו באמת למופע. יאיה, איך זה לא לפגוש את מי שאתה עובד, או שכן נפגשתם, לא יודעת. בזמן הזה לא נפגשנו, אנחנו נפגשנו הרבה פעמים במהלך השנים, אפילו אני אחד של דובדב, כאילו גרתי בבית שלו, אחרי שהם נזבו את הארץ, אני נכנסתי לבית וכבר האולפן היה מוכן. הוא סייד לפני שהוא עזב, הוא סייד. לא, היה עוד איזה דייר בינינו. זה אולפן של ארז, זה אולפן של ארז, לא שלי, הוא לא סייד. אז תמיד היינו נפגשים ככה בימי סטודנט, באירועים שהופענו ביחד, אז אמרנו, אוקיי, צריך פעם אחת לעשות משהו ביחד, אז אנחנו מאוד שמחים שהצלנו את ההזדמנות. וזה היה נורא מגניב, כי כל פעם היינו שולחים וזה, והיינו מחכים לתגובה שלהם, לראות מה קורה במייל, בודקים את המייל, נו, הגיבו, הגיבו, לא הגיבו, ואני חושב שיצא ממש מגניב. גיא, יכול להיות שהמוזיקה האלקטרונית, ההתעסקות הזאת של מוזיקה אלקטרונית, יכול להיות שהיא הייתה יותר מגניבה לך מכל החבורה? אני מאוד אוהב, כל החבורה אוהבת, אני ממש אוהב, וזה אחלה, זה חיבור מעולה בעיניי. אנחנו כאילו הפאנקי, והם מביאים את החשמל שלהם, וזה בן זונה. זהו, מה, דובדב, או ארז, מה החלק הכי כיפי במוזיקה של הדג נחש למקסס? דג נחש זה היה לנו נורא קל, החיבור בטבעי, מוזיקת פאנק, מלא רגעי, מלא דאב ישראלי כמו שצריך, ואנחנו רק צריכים לתת ביטים אלקטרונים, זה היה קלה קלות בשבילנו. ואנחנו כבר שנים רוצים לעשות את זה ביחד, ואני שמח שסוף סוף זה יצא. ולקחת את המוזיקה של אינפקטד לדג נחש, זה אתגר. קצת יותר קשה, לא? כן, אתגר, אבל בגלל שהם כאילו ככה באלקטרוני וזה, ואנחנו בפאנקי, אז אמרנו בוא נעשה את זה קלאסי, כאילו פאנקי, ולקחנו שיר שלהם שהוא מחושמל, ועשינו אותו פאנקי פאנקי כזה, גיטרות, ברסים, וזה גם היה ממש כיף. מה עוד, כלי נשיפה וזה, אין שם? כן, יש. כל הדג נחש. כל מה שיש בפאנק. כל הבעלה יביאי. אבל יש משהו גם, באיזשהו מקום אנחנו שני עולמות שונים, כי הם יותר באלקטרוני ואנחנו יותר בהיפ-הופ, בגרוב וזה, אבל שנינו בקטע של להזיז את הבן אדם ולהזיז את הגוף, ואם זה קצת בכיוון שונה, אבל המטרה היא אותה המטרה. בקטע של הקצב. שבר. כן. אז אתם מתי תהיו בארץ בעצם? אנחנו לא יודעים. מה עוד צפוי לכם? להופעה, חזרות ולהופעה. זהו? רגע, לאן אתם ממשיכים מלוס אנג'לס? אנחנו כרגע בטור בארצות הברית, שבעצם ממשיך עד יוני, לא, סליחה, עד מאי. מאי אנחנו בישראל לחודש, ואז אירופה וחזרה לארצות הברית. לא פשוט לארגן גם הקלטות וגם הופעות של קודם כל, סופר גרופ מטורף כזה, כמו הדג נחש, ועוד שניים שמסתובבים כל הזמן בעולם, ולך תדע מתי הם יהיו פה בפעם הבאה. אבל אתם לא היחידים על הבמה, מה עוד קורה בסופר קלאסיקו? אנחנו אצלנו, קרולינה וקוטימן, יבואו, ייתנו בחיזוקים, הולך להיות תענוג. ויוסיפיין. ויוסיפיין, כמובן, איך שכחתי, אני כבר לא אומר אותו, כי הוא חלק מהעצבת הגבוה. תקווה שתרחו אצל אינפקטד, ובכלל חשוב לציין שכל הדבר הזה נולד מאיזשהו רעיון שאנחנו חוגגים יום הולדת משותפת, שנינו 18 שנה, בעצם פעמיים חי. ואלא זה יהיה בכלל מסיבה ממש כיפית, ואנחנו מכינים מופע מיוחד לתוך לאירוע הזה. באמת עושים ככה חידושים והמצאות וזה לשירים שלנו. ואנחנו מחכים לשיתוף הפעולה הזה. לא, מה שאנחנו מחכים זה לשיר המשותף. שאנחנו חייבים להבין רגע אחד, יש חדש אחד, לא רמיקס, לא שלכם ולא שלהם. אני יכול להגיד לך שיש למה לחכות. לא, אז תן לי קצת משהו, תשחרר, גיא, אל תהיה כזה. אתה עושה ככה. נו, אבל זה כל השירים של הדג נחש. אתה עושה ככה, זה אתה עושה ככה. וגם של אינפקטד. אני רוצה לשמור את זה ככה במתח, זה שיר שאנחנו אוהבים. דובדב, תחשוף אתה, אני לא סומכת עליו. תחשוף, דובדב, תן להם איזה משהו. הולך להיות להיט פגייז, מה שאני קורא לזה, לא? כן, זה טיל, טיל.
טיל. טיל בליסטי. הולך להיות טיל בליסטי. זה יגרור אולי פעילות משותפת נוספת? יש מצב, יש מצב שהם יביאו אותנו לחמם אותם ביפן. זה מה שאתה רוצה. זה מה שאני רוצה. ברומניה, למה יפן? כי הוא רוצה יפן, הוא לא רוצה רומניה. רגע, במאי אתם לא תהיו ב-LA? במאי אנחנו ב-LA, אולי נעשה איזה משהו ביחד. במאי אנחנו בישראל, אבל אם אתם ב-LA, נעשה החלפות בטירות. יאללה, אז אנחנו באים לסטודיו שלכם. מה שיקרה בסופו של דבר, שאתם תקליטו את זה הכי פה בארץ, ולא תיסעו לשום מקום, הם יישארו בסיבובים שלהם, ואתם... למרות שגם אתם חזרתם מסיבוב בארצות הברית לא מזמן. אנחנו כל הזמן על הקו, ככה... אז לפחות פעמיים משנה טסים לארצות הברית לטורים, והיינו במקסיקו, ואנחנו מסתובבים הרבה בעולם. לא כמוהם, אבל... בשבילנו זה... היינו ביחד במקסיקו, אבל פספסנו אחד בשביל. נכון. נכון, היינו על אותו פוסטר, היינו. אז הפעם אתם גם על אותו פוסטר וגם על אותה במה, סופר קלאסיקו, ב-27 במרץ, נכון, בביתן אחד גני התערוכה. הולך להיות קצב להזיז את הגוף. מטורף. יאיה כהן אהרונוב, גיא מר, הדג נחש, תודה רבה לכם כאן בישראל. דובדב ואייזן, אינפקטד משרום, תודה לכם שם בלוס אנג'לס, מחכים לראות אתכם פה בארץ. ענוג. יאללה, ביי. ביי ביי. ביי. ביי.